אוקיי, מה שאני רוצה לדבר זה על נושא הכחדות. זה משהו שאנחנו לא חושבים עליו ביום-יום, זה משהו שאנחנו לא חווים ביום-יום, זה לא הגיע אלינו, אבל כולם יודעים שהיו הכחדות גדולות, קטנות, במהלך ההיסטוריה, ואנחנו יודעים בפירוש שיהיו גם הכחדות כאלה בעתיד. זה לא עניין של אם, זה עניין של מתי. זה יכול לקרות עוד שעה, יכול לקרות עוד יום, עוד שנה, עוד 10 שנים, אנחנו פשוט לא יודעים. כל מיני תופעות שאני אדבר עליהן, שאנחנו לא יכולים להיות מוכנים אליהן, או אולי כן יכולים להיות מוכנים אליהן בעתיד. ומה צריך לעשות לדעתי כדי להימנע מהם, וכדי בעצם לוודא שהאנושות תימשך לעד. אני מניח שזה משהו שכולנו היינו רוצים, שהילדים שלנו והילדים שלהם והילדים שלהם יזכו לחיות לעד, כן? שלא יהיה איזשהו סיום לסיפור הזה שנקרא אנושות. אז אני אתחיל באיזשהו סיפור הכחדה קל שהיה מיד זה יבוא. אז מה זה הכחדה עליי? כן, אני מקווה שיש פה מוזיקה, אבל מה שאתם רואים זה אסטרואיד, למעשה מטאור שפגע בשמי סיביר בעיר שקשה מאוד להביע את שמה, צ'ליאבין. הוא לא פגע בעיר למעשה, הוא פגע באיזשהו אגם אחרי העיר, אבל בואו נראה עוד כמה, אני רואה אותו כי אני פספסתי. אז כמו שרואים את הדבר הזה, יש בערך בשנה 2, 3, 4 אירועים כאלה גדולים. במקרה הזה זה היה אסטרואיד שפגע מעל עיר יחסית, כלומר רוב האירועים האלה הם פוגעים בכל מיני מקומות לא עירוניים. אלפי בניינים ניזוקו, מאות אנשים מצאו את עצמם בבית חולים עם כל מיני נזקים, בעיקר זכוכיות שנשברו. היו גם מישהו שמת, אני חושב, לא זוכר ממה. מצאו, אחרי כמה חודשים, מצאו באיזה מצלמה שהוא נפל באיזשהו אגם, מצאו חצי מטר שנותר מאותו אסטרואיד. למעשה, מבחינת מונחים, אנחנו מדברים על אסטרואיד שהוא בחלל, כשהוא פוגע, שזה בעצם התנגשות בין אסטרואיד לכדור הארץ, רק שבפגיעה שלו בכדור הארץ, כדור הארץ יש שכבה מגינה של האטמוספירה, ואז הוא הופך להיות איזשהו כדור אש, זה נקרא מטאור, וכשאותו שארית מהכדור שלג אז הוא נוחתת, זה נקרא מטאורית. אז אתם שמעתם, ראיתם מטאוריטים, יש בכל מיני מוזיאוני חלל, מטאוריטים גדולים או קטנים. במכה, באמצע הקרבה, יש אסטרואיד מאוד יפה, גדול, בין כ10,000 שנה. אז מה שמעניין היה להגיד שזה היה אסטרואיד קטן, בגודל של 20 מטר, כלומר כשהוא פגע בכדור הארץ היה גודל של 20 מטר, במשקל של 11,000 טון בלבד. זה אסטרואיד קטן, כלומר מה זה 20 מטר? זה קצת יותר גדול מהחדר הזה. וזה כלום, כי אנחנו רואים ויודעים על אסטרואידים שהם לא 20 מטר, אלא הם 200 מטר או 2 קילומטר. יש כאלה, יכול להיות שאפילו פגעו בנו, כלומר אנחנו רואים כל מיני, אנחנו נראה, בואו נשאיר את הוויזואליה להראות לנו יותר מאוחר. אז אנחנו יודעים על המון הכחדות,
זה אחוז המינים בים רק. אפשר להכפיל את זה ולראות כמה זה בכלל, אנחנו עושים פה, בכלל ביבשה ובים. אז היו הרבה מאוד הכחדות, כלומר כל הפיקים האלה רואים שפשוט מינים נעלמו בפתאומיות. כלומר לא מין שפשוט לא, אלא כמות גדולה מאוד של מינים, יש כ5 הכחדות גדולות מאוד. הגדולה ביותר לפני 250 מיליון שנה הכחידה כ-96% מכל המינים ביבשה ובים. לאחריה היה עוד הכחדה שלמעשה הייתה, לא יודעים ממה היא הייתה. ההכחדה הידועה לכולם זה ההכחדה של לפני 65 מיליון שנה בין K ו-T, ההכחדה של הדינוזאורים. כלומר, עם הדינוזאורים נכחדו עוד המון מינים אחרים, ולמעשה אפשרו למין היונק לגדול ולהתפתח. וזה, הגרף כמובן לא נגמר פה, אנחנו פשוט לא יודעים את העתיד, אבל כמו שאנחנו רואים זה אקראי או לא אקראי, אבל זה קרה, זה קורה, זה יקרה. אגב, יש כאלה שחושבים שאנחנו באמצע תקופת הכחדה מאוד גדולה. אנחנו מאבדים ב-200-100 שנים האחרונות המון מינים של בעלי חיים, כמובן בגלל בני אדם. אבל זו הכחדה שאנחנו אולי לא יכולים משהו לעשות איתה, אבל יש כאלה שכן. רגע, מה זה הקו הצהוב שם בגרף שלך? מישהו פה שם איזשהו קו צהוב שמראה לכאורה שיש איזושהי מגמה של ירידה באחוז המינים שנכחדים. אני לא יודע כמה זה מראה משהו. אני חושב שהביודייברסיטי הולך וגדל עם הזמן, ולמעשה מאפשר ליותר מינים לשרוד בגלל כל מיני הכחדות. לא הייתי מקדיש לזה יותר מדי מחשבה. אז מה מחר יביא, או כמו שאמרתי, יכול להיות שזה יקרה עוד שעה, יכול להיות שהעולם ייכחד בסופו של הכנס. אנחנו באמת לא יודעים. לא יודעים איך זה יקרה ולא יודעים מה יעשה מזה. יש המון תמונות יפות באינטרנט שמראים כל מיני דברים שיכולים לקרות. זה דוגמה דבר שקורה בימים אלה, כן? הוא לא מהיר, אלא הוא לוקח זמן, אבל אנחנו רואים עלייה של גובה המים בגלל המסת הכתבים. זה יכול להמשיך למצב שבו רוב הערים הגדולות יהיו תחת מים בתקופה של 50-100 שנה הקרובות. אז זה מה שמתואר פה. גם מיאמי וכו'. אוקיי? את השקף הזה עשיתי לפני האבולה, שהיה כל מיני דברים אחרים, אבל מגפה המונית היא דבר שהוא בהחלט אפשרי. צריך שיהיה איזשהו וירוס, שיהיה מספיק קטלני, אבל לא מהיר מדי. אם הוא מהיר מדי, כמו האבולה, הוא מכחיד מהר מאוד את ההוסט שלו, ולא מספיק להעביר את זה הלאה. אם יהיה אבולה, אני מקווה שלא, אם תהיה אבולה כזו או איזשהו זן אחר שיהיה קטלני כמוהו, אבל איטי, ככה שההדבקה, תתאפשר הדבקה, תהיה איזושהי מגפה המונית. מה זה המוני? אני לא יודע, אבל יכול להיות שמספיק שכמה ריכוזי אוכלוסין ייכחדו בצורה משמעותית, שזה ישפיע בצורה אדירה על הכלכלה, ויהיה איזושהי אסקלציה וכו'. זה היה, דיברנו על נשק גרעיני, שהיום זה קצת פחות בכותרות. עדיין כולנו יודעים שיש עשרות או מאות למעשה ראשי גרעין, אין אצל ארצות הברית, אין אצל ברית המועצות לשעבר, רוסיה של היום. יש עוד מדינות פחות ידידותיות שיש בהן גרעין, פקיסטן, הודו. ארגונים כמו דאעש ואחרים יכולים להשיג ידיהם על פצצות כאלו או אחרות. זה
אפשרי, מספיק שפצצה אחת כזו תופל, ויהיה איזשהו, שוב, אסקלציה שתביא להרס של כולנו. זה יכול לקרות, מקווה שלא, אבל כן. וזה יביא את מה שאנחנו מכירים משואה גרעינית, זה לא נעים. דברים שקצת בעצם קשור גם בחלל, דברים שמגיעים מהחלל, ומסתכלים על מערכת השמש, רואים שהפלנטות נמצאות בכל מיני מצבים מוזרים. יש פלנטה שהיא נמצאת על הצד, גם כדור הארץ נמצא ב-23.5 מעלות הצידה. מה גרם להסתות האלה? אז מדברים על כל מיני פגיעות קדומות של עצמים גדולים שיצרו הסתות גדולות מאוד במסלול, ויכול להיות בהחלט שיש איזשהו עצם כזה שמסתובב במערכת השמש ומגיע כל כמה מיליוני שנים או עשרות מיליוני שנים. יש אגב מישהו שלקח את הגרף של ההסתות וניסה למצוא איזשהו פאטרן, איזשהו דפוס, מצאו דפוס לכאורה של בין 25 ל-30 מיליון שנה. יש הכחדה, לא יותר מדי מצאו, אבל יכול להיות שיש. רעידות אדמה יכולים להיווצר הן מפגיעות של עצמים גדולים והן מאיזושהי פעילות מגמטית גדולה. יחד עם הרעידות אדמה הללו יכולים להיות הרי געש שהתפרצו, הרי געש גדולים דומים שהתפרצו ויעשו שוב איזשהו חורף, לא חורף גרעיני, אבל איזשהו חורף שיחסה את האטמוספירה ובעצם יגרום למוות גדול מאוד של צמחים, חיות אוכלות צמחים, חיות ובני אדם. השמש שלנו גם היא מייצרת, חוץ מקרינה נעימה וחמימה, היא מייצרת קרינה מייננת, כלומר היא מייצרת איזושהי רוח, נקרא רוח הסולרית, מייצרת פרוטונים וניוטרונים שמותחים מהשמש לעבר כדור הארץ. בנו בכדור הארץ זה לא פוגע כי יש לנו מגנטוספירה, לא אטמוספירה. אטמוספירה היא חותכת את כל הקרינות האולטרסגוליות ומעלה, האקס-ריי והגמא, היא חותכת, האטמוספירה, והמגנטוספירה חותכת את לא רואים אותה, סליחה, אפשר לסגור משהו. היא חותכת המגנטוספירה חותכת את הקרינה הזו, את הקרינה המייננת, ולמעשה זאת אחת הסיבות שעל פלנטות אחרות, כמו על מאדים, אין חיים, כי על מאדים הקרינה הזו מגיעה. למאדים אין מגנטוספירה, כמו בכדור הארץ, גם לנוגה אין, גם בטח לא למרקורי ולירח, אז הם סופגים קרינות מעניינות מאוד מאוד חזקות, כמו להיות בחלל. עכשיו, השמש יכולה מדי פעם, מדי פעם מייצרת פלרים הרבה יותר חזקים מהרגיל, שבאופן סטטיסטי יכולים להגיע לכדור הארץ. כלומר, השמש מייצרת איזשהו סולר פלר, יש איזשהו עננה שיוצאת מהשמש ומותחת לכיוון החלל, זה יכול להגיע לשום מקום, וזה יכול להגיע לקרבת כדור הארץ או בכדור הארץ. טוענים שאחת מהחדות, 5 החדות שראינו, עם איזשהו סולר פלר, יש כל מיני עדויות ביולוגיות שטוענות שזה נובע מזה. ב-1886, אם אני לא טועה, היה סולר פלר שפגע גם בכדור הארץ. אז הטכנולוגיה שלנו הייתה הרבה פחות מתקדמת, אז זה הרס כמה קווי מתח בקנדה, אבל יודעים שאם אותו בדיוק סולר פלר שפגע לפני 130 שנה, יפגע בנו היום, זה יהיה קטסטרופלי. עכשיו, אנחנו באמת לא יודעים כל כמה זמן יש כזה סולר פלר, כל 100 שנה, או כל 1,000 שנה, או כל מיליון שנה, אנחנו לא יודעים. ואגב, אנחנו נמצאים כרגע במקסימום של פעילות שמש, כל 22 שנה היא מגיעה לפיק, כל 11 שנה, סליחה, היא מגיעה לפיק, משלימה כל 22.
זה אסון אפשרי בהחלט. עוד מספיק שבוע בלי חשמל כדי שכל הציביליזציה תסתכל. כן, כלומר, אני לא נכנס למה יכול לקרות, אבל אין ספק שכל פעם קרינה כזו מספיק, היא יכולה גם לפגוע בנו. כנראה שלא, אבל תשתית החשמל תיפול. יהיה קשה מאוד להרים אותה, ומה האנושות לא תעשה, מה האנושות תעשה בלי חשמל שבוע, שבועיים, חודש, אני לא יודע כמה זמן ייקח להרים את זה, אי אפשר לדעת. בג'ונגלים יסתדרו, הם רגילים בלי חשמל. כן, אבל ג'ונגלים זה לא... אבל המין האנושי ימשיך. כן, אבל יכול להיות שהאנושות במצב כזה, קטטוני כזה, מייצרת כל מיני מלחמות שאתה לא צופה, מלחמות גרעיניות או מגפות, או כלומר, אי אפשר לדעת מה יקרה בהסלמה של אותו מצב קיצוני, גם אם יש אנשים שתקועים בג'ונגל, אבל אם פצצה גרעינית נופלת עליהם או מגפה מגיעה אליהם, הם גם לא שורדים. אבל שאחת הבעיה זה שהמשאבות דלק עובדות על חשמל, ואז מהר מאוד אי אפשר לנוע כמו שאנחנו רגילים. לא יהיה חשמל, לא יהיה מים, לא יהיה דלק, לא יהיה הרבה דברים. כלומר, חשמל, לא מדבר רק על אור, שום דבר לא יעבוד. כל התשתיות תקשורת לא יעבדו, טלוויזיות. אפילו פייסבוק. קיצור, קרה. כן, רק פייסבוק יישאר. פגיעה של קרינת גמא היא דבר קטלני עוד יותר מפגיעה של סולר פלר, סליחה שאני לא זוכר את השם העברי של זה. סערת סולרית. סערת שמש, כן. גמא רייברס זה איזושהי תופעה שקורית בסופרנובה. הרגעים הראשונים של סופרנובה מגובה ביצירת קרני גמא מאוד מאוד חזקים, שהם מותחים החוצה. כלומר, אם אנחנו נקבל איזושהי פגיעה כזו, זה יהיה אחרי מיליוני שנים שזה קרה. רק אנחנו נדע את זה, שזה יבוא אלינו. למזלנו, טוענים האסטרונומים שאין בסביבה הקרובה שלנו אף שמש שהולכת לעבור סופרנובה במיליוני שנים הקרובות, אם לא יותר. כלומר, מתצפית פשוטה שעשו, נראה שאנחנו מוגנים. כלומר, כדי שמשהו כזה יפגע בנו, למעשה דברים כאלה פוגעים בנו כל הזמן. רק שהם נורא קטנים, כי הם נורא רחוקים. אוקיי? אז האסטרונומים נהנים מהצ'ופצ'יקים האלה שמגיעים כל כמה זמן, אבל אם זה יגיע מקרוב, נניח מהגלקסיה שלנו, או מהרביע, אם מישהו רואה סטארט-טרק, מהרביע של הגלקסיה שלנו, זה יהיה קטלני. עכשיו, זה יהיה קטלני ברמה, שוב, זה ברמה של כמו פצצה גרעינית או יותר, למרות שזה קרינה שהיא לא מעניינת, עדיין זה קטלני מאוד, וטוענים גם שאחת מהכחדות זה היה או סולר פלר או גם ריי, שוב מאותן סיבות. הסיכוי שאנחנו נלך לא מכוח חיצוני, אלא מפורענות חיצונית, אלא פורענות על כתר מראות, זה הרבה יותר גבוהה מועלי. נכון. איזה פורענות אתה מציע שלא הייתה טקטיקן שיכולה להפעיל? לא ראיתי במחצית הראשונה. אוקיי. דיברנו על כמה דברים שבני אדם יכולים לעשות ועושים. יכול להיות שאנחנו לא מודעים, אבל יש כל מיני חורים שחורים שלא רואים אותם, שמותחים מכל מיני מקומות ומגיעים ועושים כל מיני דברים. וכמובן תמיד יש את האפשרות שיבואו חייזרים והם צריכים לסלול כביש חדש או משהו ואנחנו בדרך שלהם. דון פניק זה לא מגיע שלך? לא ראיתי, אוקיי. אז זה תמיד אופציה שיכולה להיות. אז מה יכול לקרות? כלומר, אני רוצה רגע קצת להתמקד על אסטרואידים דווקא. אז כי זה דבר מאוד ממשי, והוא הרבה יותר תכוף ממה שאנחנו יודעים. יכול להיות שסולר פלר הוא אפילו יותר תכוף, אנחנו פשוט לא יודעים.
אבל אנחנו רואים מטאורים כל הזמן, כמו שראינו בצ'ליאביב לפני שנה וחצי, וראינו ארמגדון וכל מיני דברים, וזה בהחלט משפיע. אסטרואיד, אם הוא נופל בים או ביבשה, האסון יהיה מאוד דומה. לפעמים אומרים שאפילו דווקא בים, שזה 2/3 מכדור הארץ, האסון הוא גדול עוד יותר. תארו לכם גל בגובה של 2 קילומטרים שפוגע בחוף, אז הוא לא פוגע בחוף, הוא מגיע עד ירושלים, והורס את ירושלים וממשיך עד ים המלח וממלא אותו. אז זה דוגמה. וכמובן כל פגיעה במקום אחר, גם ביבשה, תיעדה חומר, תרים חומר לאטמוספירה וכו' וכו'. אפשר לעשות מצגת שלמה בדיוק על כל שעה ושעה מה קורה, וזה לא נעים. זה לא נעים. יש פה אפילו תמונה שמצאתי עם איזה אסטרואיד נחמד וסימני בישראל. אבל חזות את הסיכוי? אז אני בדיוק מדבר על זה בשקפים הקרובים, מה אפילו פה. לא. אז הנה, יש פה עוד כמה שקפים נחמדים או לא נחמדים, תלוי איך אתם רוצים לראות אותם. אז מה שאתם רואים פה למעשה, החום הרב שנוצר כשהאסטרואיד פוגע באטמוספירה, זה האידוי של האטמוספירה, האידוי של המים. רק גל ההלם מהאידוי הזה, רק הוא יעשה נזק בל יתואר לכל דבר שיהיה בדרך. זה מאוד קטסטרופלי. הנה דוגמה של הצונאמים. אני אלך קצת לסוף הטבע, מישהו אמר סוף הטבע, והגיע למה שדיברנו על איך נמנעים. אז אם הכל בסדר, ואנחנו עוברים את 1.2 מיליארד שנים הקרובות, אז מתישהו השמש שלנו תגדל. הסיבה שתגדל, היא תכלה את דלק המימן שלה, ואז היא תתחיל לשרוף את ההליום שעכשיו נוצר. עכשיו היא לאט מתמלאת בהליום, יש לה כבר איזה 5-10% הליום. כשהיא תגיע לאיזשהו מסה קריטית שיש יותר הליום ממימן, היא תתחיל לשרוף הליום. שריפת הליום יוצרת הרבה יותר, לא שריפה, היטוב, כן? היטוב של הליום יוצר הרבה יותר אנרגיה, השמש תתנפח בגלל האנרגיה שהיא תבצר, וטוענים שהנפח שלה יגיע אז לאזור של כדור הארץ. כלומר, אם אנחנו לא נעשה משהו, אנחנו נצלה בערך עוד כ2-3 מיליארד שנה. אז צריך לחשוב על זה. הנה, זו דוגמה מתוך כדור הארץ, איך זה ייראה. באיזשהו שלב הגלקסיה שלנו, אני לא זוכר, עוד בערך 5 מיליארד שנה, הגלקסיה שלנו תתנגש עם גלקסיית אנדרומדה, מה זה טועה? וכן, תודה. וזה לא יהיה נעים. לא יקרה כלום. לא יקרה כלום. המרחק בין כוכבים, בין פלנטה הוא מספיק גדול. יש שטוענים ככה, יש שטוענים ככה, נכון. יש שטוענים ככה, יש שטוענים אחרת. המרחק עד כוכב הקרוב ביותר אלינו זה 6 שנות אור. נכון. נכון? 4.4. אבל אתה לא יודע במה תפגוש. אנחנו יותר צפופים. אתה לא יודע במה תפגוש. אנחנו בקצוות של הגלקסיה, יש לנו יותר צפופים. אז מה שקודם כל אני מבקש מכם זה לא להגיד את זה, בלי זה לא יקרה. זה המחצה שידוע באריזונה, שנשמר יחסית בגלל האופי של האקלים פה. יש הרבה מאוד מכתשים כאלה שנמצאים, שמגלים אותם היום, שהם חבויים מתחת לאדמה בגלל שכוחות הבליה פשוט ניקו את המקום, ורואים הרבה מאוד מכתשים כאלה שזה מגביר מאוד את החשש. אז מה עושים? מה אפשר לעשות? האם אנחנו נהיה כמו דינוזאורים? אותו אחד שאמר, זה מדע בדיוני, זה לא יקרה, או כשמגיע הצונאמי,
אולי זה הזמן לפתור את הראש בחול, אז זה בטח לא מה שאני מבקש. לארי ניבן, סופר מדע בדיוני ידוע, אמר משפט מאוד יפה, נקרא באנגלית, The dinosaurs became extinct because they didn't have a space program. And if we become extinct because we don't have a space program, it will serve us right. מה שהוא אומר, שאנחנו צריכים תוכנית חלל. עכשיו, מה הקשר בין תוכנית חלל והכחדה? אז אני לאט לאט קושר את החוטים, ברשותכם. עוד דבר שאמר לאחרונה, אילון מאסק, מייסד פייפל וגם מייסד של ספייסקס, אני אקרא בעברית דווקא. או שנהיה מין רב פלנטרי, כלומר שנגור על כמה פלנטות, ונצא החוצה אל הכוכבים, או שנשאר מין השוכן על כוכב לכת בודד עד לאירוע הכחדה, טבעי או מעשה ידי אדם. זה הוא אמר לאחרונה, חצי שנה מהיום. עוד אנשים מתחילים לדבר ככה בתקשורת בצורה גלויה, וזה מעניין. עוד אמרה מעניינת של קונסטנטין צ'ייקובסקי, שהוא ההוגה של הרקטות, כדור הארץ הוא ההריסה של האנושות, אך זהו בלתי אפשרי לחיות לעולם בהריסה. אוקיי? אז מה שאפשר לעשות, וזה נעשה היום רק מאוד בקטן, זה מערכת התראה גלובלית, מה שבדיוק הוא אמר. כלומר, אנחנו צריכים, בנושא של אסטרואידים בעיקר, לייצר איזה שהם צופים, אם אפשר אפילו רחוקים מאיתם כדי שירחיקו ריאות, מערכת של צופים שיסתכלו על החלל ויחפשו. אז יש מערכת כזו שקוראים לה NEOWISE. NEOWISE זה המערכת, יש גם בישראל, למרות שלא מצוין פה, מערכת של צופה, פשוט טלסקופ של צופה ואוסף נתונים על גופים שזזים, ואז מתחילים לעקוב אחריהם ולראות מה קורה איתם. המערכת הזו היא מאוד מאוד קצרה בתקציבים, והשיגה עד היום אחוזים בודדים מה-100% של האסטרואידים שאנחנו חושבים שיש שם. כלומר, אנחנו היום רואים מעט מאוד מה שאנחנו צריכים לראות כדי לעשות את זה. יש עבודות, יש פרויקטים כדי לשנות את זה, רק שזה מעט מדי, אני מקווה שזה לא מאוחר מדי. כן, השם של זה Planetary Defense, המערכת, זה מה שאמרתי, המערכת היום רואה אחוזים בודדים מהשמיים שלנו. כלומר, אם אנחנו, כדור הארץ, אנחנו מסתכלים החוצה אל החלל, מסתכלים לכיוון השמש, לא רואים כלום כי השמש מסנוורת. כלומר, כל מה שהגיע מפה אנחנו לא רואים. אנחנו חייבים צופים גם בצד השני של מערכת השמש. כלומר, שכל פעם שאנחנו נסתובב, הם ימשיכו לראות. צריך גם לראות לאזור הזה ולאזור הזה. ולא קצת מדהים, אבל הבנתם שאנחנו רואים מעט מאוד. כן. אבל מה תעשה אם תראה? זה שקט. זה שקט. עכשיו זה תלוי כמה זמן התראה יש לנו. ייתכן שיהיו לנו כמה שעות של התראה, ואז יכול להיות שלא נוכל לעשות כלום, למרות שיש כאלה שטוענים בוא, תפציץ אותו בכמה פצצות גרעיניות, ותראה מה יקרה. זה יכול לקרות. עכשיו, אם יהיו לנו מספר שנים, או מספר עשרות שנים, כי לפעמים מה שקורה, האסטרואיד, נניח הוא יפגע בנו ב-2025, אז נניח הוא עושה סיבוב סביבנו ב10 שנים קודם, ב-2015. אז מה שעושים, באותו זמן שהוא עובר לידינו ב-2015, לשלוח אליו איזשהו חללית שתצית אותו קצת, ואז ב-2025 הוא יהיה רחוק מאיתנו. זה משהו שאפשרי וחושבים על זה ויש פרויקטים, אבל אין עדיין באמת כלי כזה. כלומר, אם מחר ב-2015 מוצאים אסטרואיד שמגיע אלינו וב-2025 יפגע בנו, לאף אחד אין מה לעשות. כלומר, אין כלי כזה שמגיע לאסטרואידים, תופס אותם, מייצר איזושהי הנאה או כל דבר אחר. אפשר אפילו לצבוע אותם בלבן, ואז הקרינה של השמש תייצר אפקט כפול
תצית אותם. יש כל מיני שיטות מעניינות שאפשר להצית אסטרואיד בלי בכלל לנגוע בו. פה מתואר על מערכת של חלליות שמתיחות אותו, בעצם כי הרבה מאוד אסטרואידים הם לא סלעים, אלא הם יותר כמו שביטים. כלומר, המילה בעצם אסטרואיד ושביט, היא בסופו של דבר תהיה משהו אחד. אנחנו לא יודעים, יש פשוט גושים בחלל, חלק הם מתחתיים, סלעים, חלק הם יותר קרח מלוכלך, מלווה בכמה חתיכות של סלע. אבל פה מתואר שאפשרות להתיך אסטרואיד, זה בעצם אסטרואיד סלש שביט כזה, ובעצם לפורר אותו. אז אנחנו חייבים, לדעתי, לקנות פוליסת ביטוח לאנושות. כל אחד מאיתנו קונה פוליסת ביטוח לרכב שלו, לדירה שלו, לחיים שלו, לחיים של הקרובים אליו. אנחנו בונים משטרה כדי לשמור על הערים שלנו, בונים צבא לשמור על המדינה שלנו, אבל אין שום דבר, אף אחד מאיתנו פה לא עושים כלום, למיטב ידיעתי, לייצר פוליסת ביטוח לאנושות. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות כדי למנוע את כל הזוועות האלה שאני הצגתי. תיבת נוח, שמוזכרת בתנ"ך, מלמדת אותנו שיכולים לקרות כל מיני אירועים, ואנחנו חייבים להתכונן אליהם, כמו להכין מין תיבת נוח כזו, תיבת נוח 2.0, שלפחות תכיל את כל המידע, את כל הנתונים של האנושות במקום שהוא בטוח. יש כל מיני מקומות מאוד עמוקים באדמה בעולם ששומרים כל מיני זנים של צמחים, כל מיני דגימות DNA. זה לא מספיק. אנחנו חייבים לשמר מינימום משהו, איזושהי תיבת נוח, אם לא לשלוח אנשים. על זה אני אדבר עוד רגע. כולנו שמענו עוד מגיל 0 שלא שמים את כל הביצים בסל אחד. דיבר על זה גם צ'יקובסקי, על ההריסה. ואיך שאני רואה, סליחה שזה לא כתוב טוב, מטרה עליונה משותפת של כל בני אדם יכולה להיות לשמור על הישרדות אמין בכל תרחיש קיצוני שהוא. כלומר, מדי פעם עולים אנשים וטוענים, הנה, לדעת יש פתרון מאוד יפה למשמעות החיים, ולחילונים אין. אני חושב שאחת המטרות של חילונים או אנשים שהמדע הוא אצלם חזק, זה מטרה כזו. מטרה לשמור על הישרדות המין האנושי, ועכשיו מה עושים עם זה? אז אחת מהדברים, כמו שאני ניסיתי כבר לרמוז, זה לקחת את האנושות ופשוט לנטוע אותה החוצה מכדור הארץ. וכמה שיותר רחוק, יותר טוב. יש כרגע מחוץ לכדור הארץ 6 אנשים. כבר מספר רב של שנים שיש 6 אנשים בתחנת החלל הבינלאומית. אז למעשה, אם יקרה עכשיו משהו לכדור הארץ, יישארו 6 אנשים. אבל הם תלויים בהספקה כל 3 חודשים מכדור הארץ שיבוא אליהם. כלומר... חלק מהתרחישים אבל יפגעו גם בהם. לגמרי, צודק, נכון. מגפה לא, אסטרואיד אולי גם לא, או אסטרואיד לרוב הוא מתפרק ויוצר כמה, אבל סולר פלר או גאמה ברסט, אין ספק, זה יצלה גם אותם עוד יותר גרוע. אז הרעיון הוא לייצר מעין האבס כאלה שבהם אנשים יחיו. עכשיו, לא סתם בשביל לשמר אנשים בפורמלין, אלא לתת להם איזשהו מקום לחיות. אחת מהצורות זה לשים אנשים על הירח. אפשר לחיות שם בצורה נוחה, טובה, לקיים יישובים מתחת לשטח. מישהו דיבר על הליום 3, שטוענים שיש הרבה מאוד בירח. אפשר שם בעצם לקיים אוכלוסייה עם עובדים, אנשים, המשפחות שלהם, המורים של המשפחות שלהם, הטבחים, השוטרים, כולם יחיו בקולוניות האלה.
הפלנטה היותר מעניינת, יותר מהירח, היא מאדים, בעיקר משום שהיא מאפשרת עצמאות מלאה למי שיבוא לגור שם. בירח חסרים כמה מרכיבים חשובים שאתה צריך תמיד אספקה מכדור הארץ, וזה אנחנו רוצים להימנע. מאדים לעומת זאת יכול ליצור איזשהו אקוספירה משל עצמו, שבו בני אדם יוכלו לחיות בעצמאות מכדור הארץ. בהמשך, אם הטכנולוגיה תאפשר, אפשר יהיה לעשות הערצה באלף, terraforming, למאדים, זה נשמע קצת מדע בדיוני, אבל העקרונות הם ברורים, לחמם את הפלנטה, להוסיף חמצן בכל מיני שיטות, ולהפוך את מאדים למצב שבו אפשר לחיות עליו, לנשום בו, בלי חליפות. יש הרבה עבודות בנושא. כמובן, אנחנו רחוקים מאוד מטכנולוגית מבצע את זה. אותו דבר אנחנו נוכל לייצר, זה מתוך סרט אליפטי, למי שראה, איזשהו סרט אפוקליפטי, שבו מתוארת תחנת חלל שבה גרים העשירים, בעוד כדור הארץ נשארו כל אלה שאין להם כסף, והם נתקעו עם כל הבעיות האקלימיות וכו'. התחנות חלל שאנחנו יכולים לבנות הם יכולים להיות ללא הגבלה, יכולים להיות שם מיליוני אנשים, הם יחיו בבריאות, ביציבות, בצורה הרבה יותר נוחה מאשר כדור הארץ, שכל הזמן גשם, שמש, מחלות וכו', אפשר לייצר סביבה הרבה יותר נוחה לבני אדם. ואם זה אפילו קצת יפנה את כדור הארץ מבני האדם האלה, זה בטח יכול להיות טוב לכדור הארץ. הדבר האחרון שאני אדבר עליו זוהי ספינת דורות, או generation ship. למעשה אנחנו נוכל בסופו של דבר לשלוח אנשים בספינה מחוץ למערכת השמש. אנשים יעלו על הספינה, לא יגיעו למטרה שלהם, הם ימותו בספינה, אבל הילדים שלהם ימשיכו לגור בספינה, גם הם ימותו, אבל הילדים שלהם ימשיכו, וככה במשך אלפי דורות. ירגו שם אחד השני לפני להיגמר הסיפור. יש סיפור מדע בדיוני שמתארים בדיוק את זה, אבל יכול להיות שלא. באיזשהו דור זה יקרה. אני מקווה שלא. בסופו של דבר, אחד מהדורות שישרדו את האפוקליפסות שאת מתארת, יגיעו לאיזשהו כוכב לכת, שהוא דומה מאוד לכדור הארץ, יוכלו להתיישב פה, ובעצם הוא בכך למעשה להמשיך ולהבטיח את קיומה של האנושות לעד, שיאפשר את הסינגולריטי שמדובר עליו. תודה רבה לכם. שאלות?